በሰላሙ ያምጣልን እግዚአብሔር፣ በሰላም ጊዜ ያድርገን እግዚአብሔር። אני מתכבד לפתוח את טקס האזכרה הממלכתי לזכרם של יהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. אותי מקומם העניין של האתוס ההצלה הציוני, הנרטיב הזה, הנרטיב השקרי. החיבוק החם על צירות הגומי של השייטת ובמטוסי חיל האוויר, הם הושיטו לכם יד, יד אחים. היום לפני 25 שנים על המוסד הוטל להציל את יהודי אתיופיה, להביאם לישראל. את כולם מניעה בעצם אותה תחושה של מבצע הצלה. זה נכון שהמוסד היה שם. אני גם כשאני רואה את הסרטון הזה של ההרקולס שנוחת באמצע המדבר, זה קסום, זה מדהים, אני מתרגזת, אבל זה לא כל הסיפור. במשך שנים פמפמו ופמפמו לאזרחי ישראל מי הם הגיבורים בסיפור, וזה המוסד והצבא, והם הצילו אותנו, והם אלה שהמושיעים. וזה לא נכון. הגיבורים זה אבא שלי, הנה, אתם רואים אותו, זה אבא שלי. גיבורה אחת כזאת, שלא נמצאת בספרי ההיסטוריה, הצילה את חייו של יאסו כשהיה ילד במחנות הפליטים בסודן. עכשיו, 30 שנה לאחר מכן, הוא בדרך לפגוש אותה. הוא רק מחפש אותי. אתה יודע, כאילו זה נפל עליי באמצע העולם. כאילו, למה אבא לא סיפר לי את זה לפני 20 שנה? בשנות ה-80 עזבו כ-20 אלף מיהודי אתיופיה את בתיהם, ויצאו למסע חשאי וטראומטי מאוד לעבר ישראל. כ-4,000 מהם נהרגו בדרך, במחנות הפליטים בסודן. כיום מציינים זאת בטקס ממלכתי, אליו כמעט ולא מגיעים אנשים מחוץ לעדה האתיופית. איך נחשפת לסיפורי העלייה ממחנות הפליטים בסודן? קרובים שעשו את המסע הזה ומספרים לך את הסיפורים האלו, איך הם עלו ולמה זה קרה. בית ספר למדת על זה? בבית ספר לא. לא שמעתי את האמת בבית ספר או משהו על זה. כאילו רק היום מציינים את זה וזהו, לא היה יותר מדי. אני אתיופית יחידה בכיתה. כן צריך להרחיב על זה יותר, כן צריך ללמוד על זה, אולם. אנחנו גם רוצים להיות חלק מההיסטוריה הזאת, שגם מדברו עלינו בשיעורים. כשאתה גדל כאן כאתיופי, אין לך סיפור שלך להתייחס אליו, להשתייך אליו, להתגאות בו, לבקר אותו. הסיפור שלנו, אם אתה רואה במוסדות, במשרד החינוך או בסוכנות, הסיפור שלנו מגיע מהרגע שההרקולס הגיע לסודן. שם זה מתחיל. אני אומרת, לא, יש לנו סיפור. אנחנו חיינו באתיופיה. חיינו באתיופיה מעל 2,000 שנה, עם מורשת מדהימה. חלקה טוב, חלקה רע, חלקה קשה. אבל אנחנו שרדנו המון שנים בזכות זה שהחזקנו בתרבות, בדת. ההורים במנטליות שלהם לא כל כך ססים לספר. תחשוב שאתה עבר עליך איזה טראומה. אתה מעדיף, אתה אומר, וואלה, מה שהיה, היה. עכשיו אנחנו קדימה, עם הפנים קדימה. אבל אני טוען שאם אנחנו רוצים להיות עם הפנים קדימה, אנחנו חייבים ללמוד מהטעויות של העבר. הם באו משואה קטנה. אני הייתי אלמנה. שני ילדים שלי, אחד בן שנתיים, אחד בן חמש, בסודן נתנו לנו כאילו אוהל כאלה, שנותנים לנו אוכל כאילו כמו תולעים כאלה. אז היו אנשים חולים, אנשים זה, פתאום בא, מישהו בא עליי. יוריד לי בגב שלי, יכניס אותי, רצה כאילו לעשות, יכניס אותי לשם, לקח לי ילד בגב, בן שנתיים. אמרתי לו, תעזוב אותו, לא. נתנו זריקה בו, הרקף זריקה שלו לא זה, נתנו בגרון בו. הרג אותו בן שלי, בן שנתיים. אנס אותי, הרג אותי בן שלי, הרג אותו, גם אותי. בנרטיב הממסדי שהושמע בטקס בהר הרצל, אפשר היה להכיל את סיפורי הקורבנות מסודן. הרעב, העצמה והמגפות עינו את הגוף ואת הנפש. אבל לא את הביקורת החריפה שמשמיעים רבים כלפי התנהלותה של המדינה באותם שנים. אני לא חושבת שהיינו צריכים להגיע לסודן בכלל. המוסד הגיע מאוד מאוחר ומאוחר מדי, ואני אומרת באחריות, לא היינו צריכים למות שם. אין סיבה. למה הם הגיעו כזה מאוחר? מה...
איך את מסבירה את זה? כי הם לא רצו אותנו כאן. יש דוח מ-73, דוח ליטבק, בהזמנה של משרד הקליטה, ב-73. שם הוא כותב שחור על גבי לבן, חבל להביא אותם. מי שעבד יום-יום וסיכן את הנפש שלו, את החיים שלו, זה הפעילים, הפעילים שלנו, יהודי אתיופיה. לדוגמה, אנשי הדת האתיופים, הקייסים, הנהיגו את הקהילה באתיופיה והובילו את המסע דרך סודן. אבל בארץ הם נושלו ממעמדם. רק בתחילת השנה, לאחר 3 עשורים של מאבק, הכירה המדינה בסמכותם לחתן, והסדירה את מעמדם הדתי בחוק. סבא שלי, הוא היה מהמנהיגים שהפיצו את התודעה בקשר לקייסים, שהם לא קיבלו את המעמד שלהם, בתור רבנים של העדה. יש הרבה מנהיגים שכמעט ולא מדברים עליהם. זה התפספס בבית ספר, מאוד. אז למה לחטט בפיצי ההיסטוריה? סיבה אחת היא שהסיפור שהמדינה מספרת על העבר משפיע על זהותם של בני נוער אתיופים בהווה. אותם צעירים גדלים במחשבה שההורים שלהם הם מסכנים, ההורים שלהם הם אנלפבטים, ההורים שלהם לא מבינים, להורים שלהם אין היסטוריה, אין עבר, אין עתיד, אין שום דבר. עכשיו, מה קורה לאותם צעירים? הצעירים מנסים לברוח מהמקום הזה, כי הוא מקום שהוא נחות, מקום שהוא להתרחק מההורים. אין גאווה, אין כלום. אז למה שאני מדבר עם אבא שלי? אנחנו תוצר של סיפורי חיים, אנחנו תוצר של סיפורים, אנחנו תוצר של זהות. בכלל בני אדם. בני אדם. אבל לא רק בני אדם הם תוצר של סיפורים, אלא גם לפעמים מדיניות ממשלתית. המדיניות נשענת על הסיפור. הם שלחו את כולם לפנימיות של עליית הנוער בשנות ה-80 וה-90, שיש שם רק מקצוע. תכשיטנות, מכונאות רכב, מדיניות של הפרדה עד היום. הקצאה של תוכניות סוג זין עד היום. בתפיסה שלהם הביאו אנשים נמוכים, עם תרבות נמוכה, ספק יהודים. למה שהמדיניות שלהם תהיה משהו אחר? למה שהמדיניות שלהם תהיה מדיניות של שוויון? למה שהיא תחשוב שאני יכולה להיות מנהיגה במדינה? בדרך לירושלים, יאסו סיפר שההסתייגות מהסיפור הממסדי הובילה אותו לחקור במשך שנים את העבר המשפחתי שלו, ושהמפגש היום עם האחות שהצילה אותו הוא בעבורו שיא של התהליך הזה. אתה מתרגש, יאסו? אתה חושב מה להגיד, אתה אומר, וואה, מה אני אגיד לה? איזה מילים אני... איך אני אקרא לה? האם אני אקרא לה בשם הפרטי או שאני אקרא לה... או שנקרא לה אימא, בצד שני אני מאוד מובך גם. זה סגירת מעגל עם עצמי. הרי אני מתעסק המון המון בהיסטוריה ובעבר. אני מבין שכל זה יתנקז סביב המפגש הזה. מה נשמע? מה שלומך? מה נשמע? מה שלומך? היא חיבקה, ישר ידעת שזוהי, כן. אסרס גטה הייתה אחות רפואית במחנה הפליטים בו שהה יאסו. למרות הניסיונות של השלטונות בסודן למנוע זאת, היא טיפלה והצילה מעל ל-100 ילדים. בהפסקה הביאו אותו, ולא הכניסו אותו, נעלו לו את הדלת, לא הכניסו אותו. ידעתי, זה העדה שלי. הכנסתי אותו, נתתי לו לשתות מקי, נתתי לו לשתות. הוא היה רזה, פשוט משלשול רזה ממש. אני אתן לו כדור אחד. או הוא ימות, או יהיה. דיברתי איתו, אבא שלי יאסו, מה אני אעשה? יש לנו 2 אופציות. הוא אומר לי, גם קברתי אחותו הגדולה. מה אני אעשה? אנחנו נעשה, נבחור משהו. באמת התפללתי, אמרתי, אברהם ישחק יעקב, ונתתי את הכדור, נתן לו, ישן, בבוקר, לאט, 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 השתפר. כמעט כמה ימים נשאר, לא היה איתנו עכשיו. לא היה איתנו עכשיו. ና እቺ ያዘጌቶ ሳሉ ምትባል ዮልጀን ህዝጋብየረታሽ ልጀን ህዝጋብየሪ ይብለጥንጀ ህዝጋብየረታሽ ይሄን ዮተክታ ባሩክ ሐሸም ተዳ ላኤል ይሻርቢ በመት ይጻልኑ ይጻልቲ אבל יש לי כשר עכשיו אני מאוד מתרגש גם אני מתרגש מאוד እቺ ታጋይ ጀግና ታጋይ ለህዝብ ያተረፈ ጀግናስ እንደማንም ተቆጥራ በእውነት ህዝብ መንግስት ታውን አለማዋቁ በጣም ያሳዝነኛል ዞተ ጊቦራ አሚቲት זאת שהייתה שמה, זאת שראתה, זאת שסיכנה את החיים שלה. אז במציאות בה המדינה מתעלמת מרוב סיפורי ההיסטוריה האתיופית, בעיקר אלו שלא מתאימים לנרטיב הלאומי של הצלה וגאולה,
בני הנוער מחפשים דרכים אחרות לעצב את זהותם, מחוץ למערכות החינוך וטקסי הזיכרון הממלכתיים. ישבנו בחדר, אמרתי לה, אמא, אני רוצה לדבר איתך, כאילו, מה שעברת שם. וישבנו, היא דיברה איתי, היא אמרה לי על הכל, על מה שקרו להם שם בדרך, על מה שלא היה להם, שבועות שהם הלכו ברגל, בלי כלום. בחיים לא ידעתי מה הם עברו. אחרי שידעת על הסיפור הזה, איך ראית את אמא שלך? והשתנה משהו? כן, אמא שלי. המורשת שלנו מחזקת מאוד את הזהות שלי. ובכל מקום שאני הולך, אני לא מפחד להגיד את מי שאני ומה שאני. וזה כאילו, זה ברור שבן אדם עם שורשים הוא בן אדם מאוד חזק.